אשקלופ של עגל עם קראסט של שום ופטרוזיליה, ורוטב תפוזים תמרינדי. בוא נתחיל דווקא עם הרוטב. אנחנו מדליקים להבה. יש לי פה במחוות את הבסיס של הרוטב. ציר עוף או ציר בקר. מי שאין לו ציר בבית יכול להשתמש באבקות מרק. לא מומלץ, אבל הרע במיעוטו. אנחנו סוחטים תפוזים. כמובן שעדיף תפוז טרי. צרפים את המיץ תפוזים. אני מצרף פנימה מעט מלח. רוטב צ'ילי חריף או שביבי צ'ילי. ומעט תמרינדי. תמרינדי אפשר להשיג בתור גוש לח כזה. אפשר למצוא אותו כבר בתור רוטב נוזלי. הוא נותן לנו השחרה ובעיקר חמיצות. אפשר לצרף גם פנימה עוד איזה קף או שתיים של סוכר למי שרוצה. נבחש היטב. אנחנו נותנים לרוטב שלנו לעמוד בביאבוע חזק, פחות או יותר דקה, דקה וחצי. אני מכין גלילת קורנפלור. יש לי פה קף שלמה של קורנפלור. צריך בערך 3-4 כפות מים. מומלץ לבחוש את זה ביד. ואז אפשר לראות מה רמת הסמיכות של גלילת הקורנפלור. היא צריכה לצפות לנו בעדינות את האצבע, זאת אומרת שנוכל לראות ממנה על גבי היד, ברגע שמרימים את זה מהבלילה. את הקורנפלור אנחנו מערבבים באינטנסיביות פנימה, תוך כדי שהנוזל שלנו רותח, וזה מסמיך ברגע. ומיד מחבים מהאש. תראו איזה רוטב קטמטם, סמיך, יפהפה, במיוחד לאסקלופים הטובים שלנו. אני אתן לרוטב לעמוד, לפני ההגשה נסנן אותו. המשך המתכון מפגיש אותנו עם הסדרה המוכרת הזו, קמח, ביצה, פירורי לחם, טיגון. אנחנו מתחילים בהכנת הקראסט, אותו ציפוי קראנצ'י ונהדר. אני רוצה להראות לכם שדרוג פשוט מאוד וטעים מאוד. לכל הסדרה הזאת. אני לוקח חופן גדול של פטרוזיליה, קוצץ אותו גס, ומעביר אותו למעבד מזון. אני מצרף פנימה שן או שתיים של שום, ומתחיל בפולסים לאבד את זה. אני לא רוצה להגיע ל... מצב כמו של פסטו, למחית. אני רוצה להביא את זה למצב של קיצוץ דק דק. נהדר. אני מוסיף פנימה את פירורי הלחם. מעט מלח. פלפל שחור גרוס. ומעבד רציף. זהו. יש לנו עכשיו פירורי לחם מטובלים, רחניים, יפהפיים, ירוקים. לפני שנתחיל להתעסק עם הבשר, בוא נגמור בהכנת הסדרה הזאת של הקמח, ביצה, פירורי לחם. טיפ-טיפונת מלח גם לתוך הביצים. וטריפה טובה. אפשר לצרף קף או שתיים של מים פנימה במהלך טריפת הביצים. זה הופך את המסה להרבה יותר חלקה. נהדר. יש לי פה נתח יפהפה של סינטה. אנחנו פורסים נתחים של פחות או יותר חצי סנטימטר. אנחנו משטחים את הנתחים ביד, לא בפטיש. בעדינות, לא לקרוע את הבשר. ומפה עוברים לסדרה הזאת. קימוח, ביצה, והמון המון פירורי לחם ירוקים, מבוסמים, נהדרים, שהכנו קודם. הגענו לשלב של הטיגון. בשלב הזה בדרך כלל הייתם לוקחים שמן קנולה, שמן תירס, שמן סויה. מהיום שמן לטיגון, שמן קנולה, מעורב
עם שמן, סובין, אורז, שנותן לנו מגוון אדיר של יתרונות. מעבר לערכים התזונתיים שהוספו לשמן, השמן הזה יודע כמעט ולא להריח לכם את המטבח, והוא לא משפריץ. נהדר. חיממנו את השמן וניגשים לטיגון. אנחנו לא צריכים לחכות יותר מדי זמן עם הטיגון הזה, בסך הכל להגיע להשכמה. הבשר עצמו, השתמשנו בנתחי בשר שאוכלים אותם גם נעים. מרימים בזהירות כדי לראות מה מצב ההשכמה מהצד השני, וכשמגיעים לתחילת השכמה יפה, הופכים קלי קלות. כמובן שאת האסקלופים המוכנים אנחנו נעביר למשטח של נייר ספיגה. מאוד יפה השילוב של ההשכמה של פירורי הלחם עם הירוק של הפטרוזיליה. אני מחזיר את הרוטב שלנו לחימום קצר. אפשר לראות שככל שהוא מתקרר הוא הופך לממש ג'לטיני. חימום עדין, לא הלהבה גבוהה. מסרטטים עיגול בצלחת. מניחים 2-3 אסקלופים יפים. מוזגים מעליהם שכבה נדיבה של רוטב. והמנה מוכנה. אסקלופ של עגל בקרסט שום ופטרוזיליה עם רוטב, תמרינדי, תפוזים. תיאבון.